יש שאלה איך מתייחסים לראש השנה, האם סמים, כי זה יום יום דין, או שמחים, כמו שכתוב, לכו, איכלו משמנים, או ממתקים, שלחו מנות לעין נכון לו, חדבת השם עם זכם. למעשה, אנחנו נוהגים ביום הזה גם וגם. זאת אומרת, מצד אחד, אנחנו לא אומרים בו הלל, כמו שצריך להיות בחג. אבל מצד שני, אנחנו אוכלים, שותים ולובשים בגדי לבן. הוא באמת כתוב בהלכה שהמקור, המקור שאנחנו לומדים ממנו, זאת אומרת ספר נחמיה, שם כתוב בהמשך שהם עשו את מה שציוו שציו, אותם עזרא ונחמיה, וישמחו שמחה גדולה כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. המילים שמחה גדולה זה ביטוי נדיר בתורה, בתנ״ך. שמונה פעמים בכל התנ״ך כולו, אחד מהם זה פה. הם, מרוב שהם הבינו את הגדולה של ראש השנה, הבינו מה זה חדוות השם עם העוזכם, מרוב שהם הבינו, הם הגיעו למדרגות שמחה גדולות דווקא בראש השנה. זאת אומרת, אפשר בשמחה של ראש השנה להגיע למדרגות מאוד גדולות, כי זה באמת יום שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים, משפיע לנו חיים. נשפיע לנו ברכה, נשפיע לנו שמחה גדולה מראשית ארץ אשר עיני ה' אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. שכאשר הוא מביט עלינו לטובה, כי טוב יהיה בעיניך לברכנו ולבייך את כל עמך ישראל. זה ראש השנה, יום של ברכה, יום של חיים, יום של שפע, לכן הם שמחו שמחה גדולה ולוואי נזכה גם אנחנו.